ברוכה גלי יקרה, או כמו שאני אוהבת לקרוא לך, אחותי הקטנה. ברוכה מצטרפת לפתיחה של שרשרת הספורט, לכל מי שבפרויקט הסיפור שלי 555, לכל מי שבחר בספורט להיות חלק בלתי נפרד מהחיים. בהיכרותנו את ספורטאית בנשמה ובמיוחד בעולם המים. גם מפליגה וגם שוחה וגם קוראים לך גלי. כולך משולבת באלמנט הים. וכל פעם שאת מספרת חוויות מעבודתך במים, אני כולי דומעת. את כל כך מרגשת במה שאת עושה ואיך שאת עושה את זה. גלי יקרה, מה הסיפור שלך? מה הסיפור שלי? What is your story? הסיפור שלי הוביל אותי למה שאני עושה היום. ואולי אני אתחיל לספר על מה שאני עושה היום, כי זה הכי מרגש אותי בעולם, ואם תרצי לדעת, תוכלי לשאול אותי, ואני אוכל לחזור אחורה. הסיפור היום זה שאני עובדת במים, מטפלת במים, מטפלת בנשמות אנשים, אנשים קטנים, ילדים, ומרפא. זה כאילו גדול נורא נורא להגיד לרפא מישהו, אבל קודם כל אני מרפא את עצמי, ואנחנו נוגעים אחד בשני כשאנחנו עורכים את המפגשים האלה. המפגשים האלה נערכים במרחב מאוד מאוד ייחודי, במרחב של מים, והספורט גלגל אותי לעולם המים, אבל משם למדתי כמה כוחות וסגולות יש במרחב הזה ללא קשר לדבר, כי אנחנו באים מהרחם, אז זה עוטף אותנו. יש אנשים שזה מאמת אותם עם הפחדים שלהם, עם החששות שלהם במים, עם החרדות, עם החוסר נשימה, עם כאב, עם מכאוב, והמים יש להם פשוט המון פתרונות, הם קסם, ושם אני משתלבת, והקסם הזה פועל עליי, אני מטווחת אותו למי שפוגש אותי, ואנחנו ביחד מתחברים אולי לחיים. אני מנסה למצוא את המילים לרגש, אבל הרגשות במים הם כל כך רחבים, והעבודה במים היא לתוך הנאה, הנאה בעין, להניע את הגוף בבסיס לנשימה. קודם כל, ללמוד לנשום נכון, ללמוד להתחבר עם המים בצורה נכונה, ואחר כך להניע את הגוף. המון שרירים עובדים, תורמים לקורדינציה ולרמה הפיזית, אבל המון המון לרמה הרגשית, מביאים ומזקקים לאיזה תחושה מאוד, לי התחושה היא בית, כי חלק מהמטופלים שלי, אולי אני אדייק ואז תשאלי במה את מטפלת גלי. אז אני מטפלת ועובדת בשנים האחרונות עם ילדים מרמת קשב כזו או אחרת עד לרצף האוטיסטי, ילדים עם חרדות גם במים וגם מחוץ למים, שמתנהלים באיזושהי חרדה קיומית, שחוו פוסט טראומה, איבוד בן משפחה או הורה חולה, המון מצבים רגשיים כאלה ואחרים בבית הספר והכניסה לכיתה א', ועוד כהנה וכהנה בעיות. ואני רואה במים ערך עצום, ובטיפול שלי לתווך, לתקשר, כי תקשורת היא אולי הדבר הכי עצום וגדול וחשוב שיש לנו, וזה מתחיל בתקשורת עם עצמי. אנחנו חווים קשיים לתקשר את עצמנו בבית, עם בני הזוג, עם הילדים, בעבודה, אז בטח מטופל שיש לו קושי רגשי, קשה לו לתווך את זה לעצמו ולאחרים. בעצם מה שקורה במים, תוך כדי התנועה, תוך כדי הנשימה, אני עובדת עם התקשורת, אני מדברת, אנחנו מנחיכים את החרדה, את הפחד, את הכאב, כל מה שבא,
אנחנו מעלים אותו, מדברים עליו, לומדים לדבר אותו ולומדים להתמודד איתו. בעצם זה האתגר. ואני חושבת שזה הביא אותי מתוך המקום של הילדות שלי, שאולי הייתי לא מובנת, לא חזקה, ורציתי לבנות את עצמי. היום אני מבינה שכשאנחנו בונים את זה, כשאנחנו צעירים, זה מכוון אותנו לכל החיבור בחיים, לכל ההתהלכות שלנו בעולם הזה. אני מטפלת גם באנשים מבוגרים. אני עצמי חוויתי פיברומיאלגיה. אני מספרת שאני נרפאתי מפיברומיאלגיה, אבל כמו שכולם יודעים, פיברומיאלגיה היא מחלה אוטואימונית, והיא קיימת בתוך הגוף. אבל עם המיינדסט הנכון, החשיבה החיובית, CBT, עבודה במים, שחרור, נשימה,